בגץ דחה אמש את בקשתם של תושבי נתיב האבות. הנשיאה מרים נאור קבעה כי יש להרוס את הבתים בשכונה במלואם. שלום לכתבתנו טל מאיר ושלום גם לעמי גבירצמן, תושב שכונת נתיב האבות. טל, נתחיל איתך. שמענו היום את יושב ראש הבית היהודי השר נפתלי בנט אומר שהוא כבר רוצה להילחם בהחלטות העתידיות של בג"ץ. נכון, למעשה השר נפתלי בנט מסמן את המאבק העיקרי של סיעת הבית היהודי במושב החורף הקרוב, והוא פותח במתקפה חזיתית על בג"ץ, כשלדבריו הוא מנמק את צעדיו בפסיקת בג"ץ על החלטת הריסת הבתים בשכונת נתיב האבות שנמצאת סמוך לגוש עציון. לדבריו, בחודשים האחרונים בג"ץ פסל חוקים באופן חסר תקדים, כמו המתווה להוצאת המסתננים, כמו הקפאת חוק ההסדרה, ובנט מחליט שכרגע הוא צריך לסנדל את בג"ץ בכל מחיר, ולכן הוא מוביל את הצעת החוק, את חוק יסוד החקיקה, שבו לראשונה יוגדר בחוק באיזה תנאים בג"ץ יכול לבטל חוק, עם תגבורת של פסקת ההתגברות שתעניק למעשה לכנסת אפשרות לשריין חוק שבג"ץ לא יכול לבטלו ברוב של חברי כנסת. אם תשאלי לגבי שכונת נתיב האבות, נראה שמדובר קצת במצב מאוחר מדי, זה לא יעזור לשכונת נתיב האבות. באיזשהו מקום תפס גם את השר בנט בהפתעה, זה גם, הוא ציין שזה הפתיע אותו, הוא גם אמר שיצטרך לפנות לראש הממשלה ולשר הביטחון בנושא הזה. בואי נשמע את דבריו היום בישיבת סיעת הבית היהודי. יש שופטים בירושלים ששכחו שיש גם ממשלה בירושלים. לכן, היעד המרכזי שלנו במושב הקרוב הוא להעביר את התוכנית החוקתית ובמרכזה פסקת ההתגברות שתשיב את כוח המשילות לממשלה. הממשלה תמשול, הכנסת תחוקק, השופטים ישפטו. תושבי נתיב האבות הם מיטב בניה של ישראל, הם משרתים במילואים ביחידות קרביות, משלמים מיסים, גרים בבתי קבע. לא מדובר פה על אפילו קרוונים. יש כאן עוולה חמורה ואנחנו כולנו פועלים במרץ כדי להביא פתרון לעניין. אנחנו נצטרך את הסיוע של ראש הממשלה, של שר הביטחון, ועבודה מאוד נמרצת, כי לוח הזמנים להרס הוא לוח זמנים קצר מאוד. כן, עמי, אנחנו איתך, אתה תושב נתיב האבות. אתם ביקשתם מבג"ץ שיאפשרו לכם להרוס לפחות חלק מהבית ולא את כולו, וגם את זה לא אישרו לכם. אני רוצה דבר ראשון לספר לצופים, מה זה שכונת נתיב האבות? נתיב האבות זה שכונה ביישוב אלעזר, היישוב אלעזר קיים למעלה מ-40 שנה, ושכונת נתיב האבות זה שכונה רגילה לכל דבר, 45 בתים, בית כנסת, גן ילדים, גן שעשועים. 16 שנה השכונה הזאת קיימת. התושבים גרים שם כבר 16 שנה בלב גוש עציון. ומה שקרה לפני שנתיים, המדינה החליטה סוף סוף, לבקשתנו, סוף סוף לעשות סקר קרקעות על כל השטח. ועשתה סקר ובדקה, כשהמדינה עושה סקר ביהודה ושומרון, היא בודקת בדיוק מה בעלויות ותצלומי אוויר, והכריזה בשנת 2016 על כל שטח השכונה כאדמות מדינה. הכריזה את כל שטח השכונה 84 דונם כאדמות מדינה. מה הבעיה? שבתוך ה-84 דונם, 4 או 5 דונם, מובלעות קטנות, 4 מובלעות, שבסך הכל הם 5% משטח השכונה נגרעו. כן. בגלל שזיהו שם עיבוד, לא קרקע פרטית, לא קרקע פרטית, בפירוש לא, זה השופטת חיות אמרה במשפט. אין כאן ערבי שהוכיח בעלות על הקרקע הזאת, הקרקע כן. הזאת עובדה. ולכן אותם רצועות קטנות שנוגעות בבתים, רק נוגעות, יש בתים שהם עוברים דרכה. כשאתם ממש הצעתם לנסר את החלקים היחסים. עכשיו, מה שהצענו לאחרונה, לפני חודש, אמרנו לבית המשפט, ביקשנו עברה, לא התנגחנו עם בית המשפט, אנחנו מקבלים את העוול הנוראי שבית המשפט עושה לנו. אנחנו חושבים שבג"ץ פסק פשע נוראי מבחינתנו, עוול נוראי, אבל אנחנו מקבלים את זה ואומרים, לא נלחם בבית המשפט, פשוט אותם 6 בתים נחתוך את הפינה שלהם. יש בית אחד, אני רוצה לתאר לכם, בית אחד, שבסך הכל הקונזולה, הקרקוב שלו, בולט מחוץ לאדמות המדינה. והשופטת אמרה אתמול, הסירה את המסכה סופית מפניה ואמרה, את כל הבית הזה צריך להרוס. את כל הבית כולו, בגלל אותו קרקוב שחורג מאדמות המדינה. זה פשוט לא יאמן. אבל הביקורת שלי, יחד עם השופטת נאור, כן. לא כלפי בג"ץ. בג"ץ, אני לא בחרתי אותם, השופטים האלה לא בחרו. אבל אני כן בחרתי את השר נפתלי בנט. כן בחרתי את ראש הממשלה. את ראש הממשלה בנימין נתניהו, אנחנו בחרנו אותו. ואני הייתי אצלו באופן אישי פעמיים במשרד ראש הממשלה. וראש הממשלה אמר לנו, אני לא יכול לבטל את הפסק. הפסק הזה גדול עליי, לא יכול לבטל אותו. אבל אני יכול להסדיר לכם את השכונה. סוף סוף אני אבנה לכם בתי קבע. הגיע הזמן, אחת ולתמיד, לאחר 16 שנה, להסדיר סטטוטורית את שכונת נתיב האבות. הגיע הזמן לעשות את זה. זה לא ייתכן ששכונה, זה הביקורת גם של השופטת נאור למדינה. כן, נראה באמת לאן הממשלה תיקח את זה מכאן. מי שייצג אותנו בבית המשפט זה פרקליטות
פרקליטות המדינה. פרקליטות המדינה אמרה לשופטת נאור ולכל הרכב, אנחנו רוצים להסדיר את השכונה הזאת. ומה שאנחנו מבקשים עכשיו, לעבוד בשני נתיבים. אחד, להסדיר את השכונה, שבעוד 3 שנים, הקרקעות האלה ישוחררו הקרקעות האלה, ואותם בתים שיהרסו, ואנשים שיזרקו לרחובות, משפחות גדולות עם 6 ו-7 ילדים יזרקו לרחוב, עוד 3 שנים הקרקע תשתחרר ויבנו שם שוב בתים ויגורו שם משפחות אחרות. בינתיים אותם משפחות יעזבו, וזה פשוט לא יאמן, ואפשר, השר בנט לא מספיק לנו שהוא אומר במושב הכנסת, אנחנו טובי הציונות, טובי המדינה, אנחנו רוצים שהוא יביא למעשים, יעצה חוק שמעכב את החלטת בגץ, לעכב את החלטת בגץ, חוק של עיכוב ביצוע 3 שנים, זה לא משהו מופרך, אנחנו מקבלים את הדין, אבל רוצים עיכוב ביצוע עד שיסתיימו ההליכים המשפטיים. כן. ביטל, מקובלים עליי ומיימנים עליי דבריו של עמי בכל הנוגע לנתיב האבות, אני חושב שהפסיקה הזו של בגץ היא פסיקה מוטעת, לא נכונה, בגץ היה יכול לנהוג ביתר רגישות באנשים האלה, לא מדובר כאן על קרקע שנמצאת בבעלות פרטית ערבית, לכן לא היה מקום להוציא צו גורף להרוס את הבתים האלה, ויחד עם זאת, חוק ההתגברות הוא חוק לא חוקתי, לא ייתכן שהכנסת תחוקק מה שהיא רוצה, וגם אם בגץ טועה, וזה לא פעם ראשונה שהוא טועה, הטעות הקודמת שלו הייתה עם לפנות את האתיופים ממרכז הקליטה שלהם במבשרת ציון, בדיוק אחרי החגים שזה עכשיו. הפסיקות של בגץ הן לא חפות מביקורת, צריך לבקר אותם כמו את הפסיקה הזו, שהיא לא ראויה, ויחד עם זאת, את לא יכולה מחר לחוקק חוק ברוב של 61 חברי כנסת, שמי ששם משפחתו הוא מאי, לא יכול להצביע לכנסת. כן, ובכל זאת מאי... אני החלטתי לחוקק חוק ברוב של 61, שכל מי שמתחיל... למה? זה פתח להרס הדמוקרטיה. אני רוצה לשאול אותך... פתח להרס הדמוקרטיה. ובכל זאת נראה מאי שבעניינים אחרים בגץ כן מתגמש כשהוא רוצה. אז אני ליטל יהיה קצת פחות פוליטיקלי קורקט, ואני אגיד שבגץ בעוד פסיקה מרושעת ונבזית כלפי יהודים בתוך עם ישראל, ממשיכה להוליך את הפסיקות הפוליטיות השמאל קיצוניות שלה, וכשהיא פוסקת כלפי ערבים אפילו בתי מחבלים, והיא מחליטה לא להרוס קומה אחת מהבניין, כי לא הוכח שהמחבל היה חי שם, שם היא מאוד רגישה לעניין. אבל כשמדובר ביהודים שיש להם זכות בסיסית להיות בנתיב האבות שלהם, פה אם יש פינה היא רוצה להרוס את כל הבית. אבל אני רוצה להגיד משהו על פסקת ההתגברות של בנט. זו, על התוכנית החוקתית הזאת, זו אחת התוכניות החשובות ביותר היום שיש על שולחן הכנסת ליטל, ולו בכדי לשמור על הדמוקרטיה הישראלית, מכיוון שמה שעשה בגץ הוא לקח את הדמוקרטיה הישראלית ופשוט מתח אותה לכדי דיקטטורה שבה יושבים שופטים ולא נותנים לכנסת שאנחנו בחרנו בהם, כמו שאמר עמי, לבצע את הדברים הבסיסיים שלשמם הם נבחרו. ובשביל זה לא יהיה שום חוק כזה. עזוב, קטע ממציא שטויות, מה שקורה היום, מה שאנחנו רואים שקורה היום, זה שבגץ פוסק פסיקות מרושעות נגד העם שלו, הוא לא מייצג את העם, העם לא בחר בו, ואני רוצה מראש ממשלת ישראל שיבצע את הפסיקות שאנחנו ביקשנו ממנו. דמוקרטיה זה לא רק שלטון הרוב, הם יכולים להמשיך לחוקק, הכנסת צריכה להמשיך לחוקק, זו החלוקה, אין איזון בין הרשויות. לא צריך להרוס כל דבר טוב במדינה. כן, אנחנו במשפט... גם כשהגוף טועה. אני מבקש מראש הממשלה להיות ראש ממשלה. פשוט לעשות את מה שהוא הבטיח לנו. היינו אצלו פעמיים, תסדיר את שכונת נתיב האבות אחת ולתמיד, תבנה לנו בתי קבע, תבנה שכונת קבע, מה שהועבר באהבה, הוא עבר... הוא ובנט טובים בדיבורים ולא במעשים, לא הבנתם את זה. אני רוצה להודות... אני רוצה... תודה רבה לכם, תודה עמי גבירצמן ותודה טל מאיר.